אהלן, נעים מאוד, אני נעמה גבע זטורסקי, מהפקולטה לרפואה של הטכניון. במהלך הסגר הראשון, הסטודנטים במעבדה שלי ואני יחד פיתחנו שיטה לזיהוי נגיף הקורונה, באופן לא פולשני, פשוט ומהיר. נפתחה חברה, חברת נאור, יחד עם דוקטור אורן פירסט. השיטה מתבססת על PCR איזותרמי, הגברת חומצת הגרעין של הווירוס בטמפרטורה אחת. זוהי בדיקה לא פולשנית ומאוד פשוטה, ואנחנו נבצע את הבדיקות בטכניון בימים הקרובים. כדי לערוך את הבדיקה, יש להיכנס לאתר הרשום. עליכם למלא טופס הסכמה להשתתפות בניסוי. כדי לקבל את תוצאות הבדיקה ישירות לאזור האישי שלכם, עליכם למלא גם את הטופס השני, שבו אתם מביעים את הסכמתכם לשתף את תוצאות הבדיקה עם הטכניון. בסיום תהליך ההצטרפות תוכלו להירשם באתר של נאור. עמדת בדיקות הקורונה המהירות נמצאת בקומה הראשונה בבית הסטודנט. בהגיעכם לעמדה, קחו מארגז שקית עם ערכת בדיקה. היכנסו לחשבונכם ושייכו את הבדיקה לערכה על ידי הקלדת מספר הדגימה או סריקת הברקוד. כעת עליכם להוציא את המבחנה מהשקית. לפתוח את המכסה ולירוק לתוכה. סגרו היטב את המבחנה, החזירו אותה לשקית, הניחו את השקית במקרר. את המבחנה הזאת אנחנו נשנה על המעבדה של החברה, שם נבצע ריאקציה אנזימטית, הרתחה. לאחריה נכניס את הדגימה לתוך הריאקציה שהיא ורודה. במהלך ה-PCR, במהלך הגברת חומצת הגרעין של הווירוס, הדגימה תהפוך להיות חומצית בגלל שחרור פרוטונים, אם הווירוס קיים, ואם הווירוס קיים, בעצם הוורוד יהפוך להיות צהוב, ורוד זה שלילי, צהוב זה חיובי. כל הריאקציה עצמה, כאמור, לא פולשנית ומאוד מהירה, ומתבצעת ב-65 מעלות ב-30 דקות. לאחר 30 דקות אנחנו מוצאים את המבחנות ובודקים האם הצבע השתנה או לא. אנחנו מקווים שבקרוב נוכל לבצע את הריאקציה גם און-סייט בטכניון, ובעתיד הלא רחוק גם שכל אחד מאיתנו יוכל לבצע אותה לבד בבית כבדיקה לא פולשנית, מהירה ופשוטה לגילוי. המידע על הנבדק הוא מידע אישי וסודי. תוצאות הבדיקה יופיעו בחשבון האישי באופן מאובטח ובתוך כמה שעות ממועד הבדיקה.